ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת, ואיל לעולה תמימים, והקרב לפני אדוני. ואל בני ישראל תדבר לאמור, קחו שעיר עזים לחטאת, ועגל וכבש בן שנה תמימים לעולה, ושור ואיל לשלמים לזבוח לפני אדוני, ומנחה בלולב השמן, כי היום אדוני נראה עליכם